או בקמד דף ק"ז, אנחנו מתחילים שלוש שורות מסוף העמוד הקודם. ועומר הבכיר ברע ועומר רבי יחונון, הטוען טענת גנב בפיקדון, שאנחנו יודעים שאם הוא נשבע ואחרי זה באו עדים שהוא שיקר, הוא חייב לשלם כפל, כמו גנב עצמו. אינו חייב עד שיכפור במקצת ויודה במקצת. הוא לא חייב רק אם כשהוא נשבע, בעצם על חלק מהטענה הוא מודה. מה איתה אמר? דאמר קרא, כתוב שם בפסוק הראשון, בפרשה של שומר חינם, כתוב כי הוא זה, <coughs> כי הוא זה הכוונה, שבחלק הוא מודה. היסוד הזה שרב חייב ברא אומר בשם רב יוחנן, הוא ופליגה דרב חייב בר יוסף. דאמר רב חייב בר יוסף, עירוב פרשיות כתוב כאן. יש לנו כאן, בפרשת משפוטים, יש לנו פרשת שומרים, מתחילים משמר חילום, אחר כך פרשת שומר סוך, אחר כך פרשת שויל, ופה כתוב כי הוא זה. ואילו אחר כך, בהמשך הפרשה, יש פרשת אם כסף תלווה את עמי, ותעני עמך לא תהיה לו כנושה. אומר הבכיר בר יוסף, הפסוק כי הוא זה, זה התערב פה, הוא לא קשור לנושא של שומרים. וכי כתיב כי הוא זה, המלווה הוא דכתיב. שם במלווה אין חיוב שבועה רק במוידה במקצס. אבל לגבי כפירה בפיקדון אין שום הבדל, גם מי שכופר הכל חייב שבועה מן התורה. אז אם כן, לפי זה הוא עדין, טוען טענת גנב בפיקדון, גם כן חייב אם הוא יכפור הכל. ומה הסברה? ומה קרה? ומה ישנה מלווה? אומרת הגמרא כדראבה. דהומה רבי מפני מה אמרה תורה מודל מקצת הטענה היא שווה. <ע Duygusalokay> רבי אומר יסוד שבעצם אין אדם מעיז פנה בפני אחד שעשה לו טובה. אז אם הוא כפר הכל, אני אומר הוא באמת צודק, הוא פטור משבועה. אם הוא היה באמת חייב הוא לא היה מעיז ככה לכפור. אבל איפה שהוא מודה במקצת, אני אומר, בעצם הוא רוצה לקפור, רק הוא לא מעיז, אז הוא כופר חצי ומודה חצי, נקרא בפנים. מפני מה אמרה תורה מודה במקצת הטענה האישה והחזקה, אין אדם מעיז פניו בפני בעל חובו. ואי בכולי בייד דנכפרי, ואי דלא כפרי, בשום דיין אדם מעיז פניו. אז אם הוא לא מעיז, אז באמת בכולי בייד ידלי. ואי דכפרי לבמקצת. צבא, אם מודי נא ליה בכולי. אם אני אודה בהכל, הוא יתבע ממני לשלם הכל, תבע לי בכולי. אשתה מתלמי אה אשתו. בוא נתחמק קצת, אד דאבו לזוזי, ופרענן. אם כך, לכן באה התורה והבינה את זה. ורמה רחמון השבוהו עלי, התורה הטילה עליו שבועה ככד הלא ידלה בכולי. אז עם כל הסברה הזאת, לגבי מלווהו די כלמי מערכי, שהוא עשה לו טובה. אבל גבי פיקדון, אדם נתן פיקדון לשומר, הוא לא, הוא לא עשה לשומר שום טובה. אז מעיז ומעיז. אז לכן אומר רב חייב בר יוסף אין שום סברה לחלק בין מודה במקצת לכופר הכל וגם כופר הכל יהיה חייב בשבועת אונסי. תני רומי בר חומר, רומי בר חומר בעצם זה כמו רבכי בר אבי בשם רבי יוחנן, מה הוא אומר? ארבעה שאומרים שאנחנו יודעים בתורה שהם צריכים שבועה, צריכים כפירה במקצת והודאה במקצת. <coughs> צריכים שלפני שהם יישבו, יהיה כאן כפירה במקצת והודעה במקצת. כי בלי זה, גם אם הם יישבו, אין לזה משמעות של שבועה וזה לא יחייב אותם כפל. ואלו הם. מי הם הארבעה שומרים? שומר חינם והשואל. נושא שכר זה שומר שכר והסוכר. אומרו ומי תמידו רוב בן ברחום שומר חינם ועד יקטיבי, כי הוא זה. שומר שכר שכתוב מיד אחריו, יא נתינה נתינה משומר חינם, פה כתוב כי תן לי של ראו כסף או כלים, ופה כתוב כי תן לי של ראו בהמה או שור וכולי, אז כתוב נתינה נתינה, שואל, פרשת שואל היא מיד הפרשה השלישית שפותחת בו, וכי ישאל איש מי ראו רעהו, וו, החיבור הזה מוסיף על עניין ראשון. וסוחר, אילם אנדאמר שדינו כשומר שכר, אז היינו שומר שכר. אילם אנדאמר שדינו כשומר חינם, היינו שומר חינם. ואומר לבחירי בר יוסף, הטוען טענת גנב ופיקדון, אינו חייב עד שישלח בו יד. הוא לא חייב על השבועה הזאת, אלא אם כן הוא שלח יד בחפץ. מה זה שלח יד? רש"י אומר שהוא עשה במלאכה לפני השבועה. איך אנחנו יודעים? מה היא תמה? כתוב, ונקרב בעל הבית אל האלוקים אם לא שלח ידו במלאכת רעהו. מה אתה שומע? מכלל די שלח ביד, אז הוא מחייב. למי ימרדה ושלח ביד עסקינה? וכיוון שהוא שלח ביד, ואחר כך הוא נשבע לשקר, אז הוא משלם כפל. שהוא מספר שזה נגידה. אבל אם הוא לא שלח יד, אפילו אם הוא יטנטנת גנב ויישבע, לא ישלם כפל. אומר לו רב חיה בר אבא. אך יאמר רבי יוחנן, שזה לא ראיה. בעומדת על אבוסה שענו, לא מדובר שהוא שלח ביד, אלא בהמה שניתנה לו לשמירה, היא עומדת באבוס שלה ואוכלת. אז אמר לו רב זעירה, לרבי חיה בר אבא, כשאתה מצטט בשם רבי יוחנן, מה אתה מתכוון? דווקא בעומרת עליו הוא שקה אמר, שרק במקרה כזה, אם, אחר, אם הוא יישבע שהיא נגנבה לו לשקר, ישלם כפל. אבל שלח ביד, בעצם זה שהוא שלח ביד, הוא קנה אותה, כאילו גזל את הבהמה, ושבועה אחר כך שהוא נשבע, הוא באמת צודק, כי הבהמה כבר לא אצלו, כי הוא קנה אותה, הוא גנב אותה. ושבועו לא מהניה בי כלום, לא תחייב אותו אחרי זה כפל. עוד דין מה, התכוונת להגיד בשם רבי יוחנן שמדובר אפילו עומדת עליו עושה כאמר. זאת אומרת, האם רבי יוחנן חולק לגמרי על רבי חייבר יוסף, או רק לא מסכים איתו שמדובר דווקא, אלא גם. אמר לו, תראה, זו לא שמעתי. לא שמעתי בפירוש, אבל אני רוצה לדמות את זה למשהו אחר. כיוצא כי בה שמעתי. דאמר רבי אומר רבי יוחנן, הטוען טענת אבד ונשבר. שומר שנתנו לו חפץ, והוא אומר, זה נשבע, זה עבד, והוא נשבע על זה לשקר. הוא לא חייב כפל. וחזר אחר כך, עוד פעם טבעו אותו, וטען, טוען טענת גנב ונשבע, ובאו עדים. פה הוא יהיה פטור מכפל, מה היא טעמה? לכאורה למה? לאו משום דקנה בשבועה ראשונה. זה שהוא נשבע מקודם לשקר, שזה נאבד, כאילו הוא קנה כבר את הבהמה. ולכן גם אם אחרי זה הוא טען. טענת נגנב, איש עבר יהיה פטור על זה. אז אומר אז אומר רב חייא בראבה, אותו דבר לכאורה, אם ההוא שלח ביד, שקם שכל שומר ששולח יד קונה את החפץ. אם אחרי זה הוא נשבע, הוא כבר פטור. אמר לו, לא, לא, לא זה הטעם של רב אסי, אומר רבי יוחנן, אלא מה הטעם? הואיל ויצא ידי בעלים בשבוע הראשונה. זאת אומרת, הוא לא קנה את החפץ, לא זה העניין, אלא כיוון שהוא כבר נשבע פעם אחת לבעלים, שזה עבד. הבעלים לא יכול לחייב אותו עוד פעם שבועה אז גם אם הוא נשבע כיוון שזה לא שבועה שהוא מחויב לבעלים שבועה כזאת לא מחייבת אותו כפל אבל אחרי שהוא שלח ביד למרות שהוא קנה אותה כשהוא שלח ביד כיוון שהוא מחויב להישבע כזאת שבועה אולי הוא כן יהיה תחייב עליה כפל. איתמר <אד> נאמה עומר רבי יבין עומר רבי לא עומר רבי יוחנן הטוען טענת אבידה בפיקדון ונשבע וחזר וטען טענת גניבה ונשבע. ובאו עדים פטור, למה? הועיל ויצא ידי בעלים בשבועה ראשונה. אז לכן השבועה השנייה לא תחייב אותו כפל. עומר רב שישס, הטוען טענת גנב בפיקדון. <פק> כיוון ששלח בו יד פטור. אם הוא שלח יד, הוא יהיה פטור מכל הדין הזה שאם אחרי זה הוא יישבע, לא יתחייב כפל. כמו שרצינו מקודם להבין ברב יוחנן. מי תמה? אחי כאמר רחמוני ונקרב על הבית אל האלוקים אם לא שולח ידו? במלאכת רעהו. מה אתה שומע מכאן? רק אם הוא לא שלח ידו והוא נשבע שזה נגנב, הוא חייב כפל. אז שלח ידו, פטור. תחל לומד רב, אה, רב שישס. אמר לו רב נחמן, אבל לא, אנחנו יודעים שכשמשביעים את השומר, שלוש שבועות משביעין אותו, שבועה שלא פשעתי בה, ככה צריך להישבע השומר שבועה שלא שלחתי ביד, שבועה שאינה ברשותי, אז בא בר רב נחמן ואומר לכאורה, השבועות דומות מהי לה, שבועה שלא שלחתי ביד, דומיה לשבועה שאינה ברשותי, מה הדין אם הוא נשבע, מה שבועה שאינה ברשותי, כי בגלל ימילתא דהיתא ברשותי, במקרה כזה, הוא יהיה חייב כפל אם הוא נשבע שזה נגנב, אם הוא טוען טענת גנב. אז לכאורה, אף שבועה ששולל לה שלוש שלחתי ביד. כי מגליה שהוא שיקר, כי מגליה מילתא דה כן שלח ביד, אז יהיה חייב כפל. אמר לה לא, שבועה שלא שלחתי ביד, תשווה אותה דומיה דה שלא פשעתי בה. מה שבועה שלא פשעתי בה? כי מגליה מילתא דה פשע בה הוא בעצמו. אז הוא לא גנב. פטור מכפל בגלל שהוא חייב על זה שהוא פשע. אף שבועה שלא שלחתי ביד, כי מגל המילתא לשלח ביד, פטור מכפל. עד כאן דף קוז.